שלום, כאן הרמוני רוטשבתאי, והפעם אני רוצה להראות לכם איך עושים דרקון. ולצורך דרקונים אני אוהבת מפוצל בצבעי אש, זה אומר שזה מתחיל באדום ומגיע ללבן או לצהוב. הנה, יש לי כאן מפוצל אחר שעשיתי בצבעי אש, מתחיל במעין חום כהה ומגיע עד לצהוב. אז מה אני עושה? אני לוקחת ספוג ומרטיבה אותו. הוא לא צריך להיות רטוב, אלא פשוט לח. אני לוקחת את הקייק, למי שלא יודע, צבעי מים נקראים בעגה המקצועית קייק, ואם זה הפעם הראשונה, אני משפריצה עליהם 4 פעמים, לא עד שזה נוזל, אלא עד שיש לי לחות בצבע. לוקחת את הספוג, מניחה אותו כנגד הצבע, ומתחילה להטעין. מטעינה, עד שאני מרגישה שיש לי מספיק צבע. אני מפעילה כמות אחידה של לחץ זהה לכל אורך הקייק, והנה הצבעים של האש. עכשיו אני הולכת להניח את הבסיס על הפנים שלי. אם הייתי עושה פרפר, אז אני פשוט מניחה 1, 2, הופכת 1, 2. אז בוא ניתן לו איזשהו בסיס. נצלצר את הדרקון כאן בחלק הזה של הלחי. כמו שרואים, גם אם הטענתי את המפוצל, אני עדיין יכולה, יש לי איזושהי שליטה על הצבעים שאני לוקחת, אם אני מטה את הספור. ואפשר ליצור בלנד מצוין של צבעים. בגלל זה אנשים אוהבים להשתמש במפוצל, כי זה פשוט חוסך. אני רוצה לקחת כחול שטוח, אני אקח מפוצל ומפוצל עם ירוק. אלו צבעים מטליים של טאג. מפוצלים בדרך כלל מגיעים 3 או 4, אם רוצים לעשות יותר זה לא קשה, פשוט לוקחים עם סכין יפנית ומוציאים. בכל מקרה חשוב להקפיד על כיוון ההטענה. עכשיו אפשר לראות, יש לי חלק ירוק כהה וחלק ירוק בהיר. שאלו צבעים מצוינים לדרקון לטעם, שזה יצירת הדרקון. שני אפסים של רוברט סימונס. הנה, רואים אותו עכשיו מקרוב. הוא עולה משהו כמו 13 שקל, והוא מצוין גם ליצירת אייליינרים. כמובן שקשה לי מאוד לעשות אייליינרים לעצמי, כשאני מנסה להדגים, היות ואני כזכור ממושקפת. אבל בבקשה, המכחול הזה משמש אותי לתיחומים דקים, ורציתי להראות שכשלוקחים את הצבע חשוב מאוד להקפיד על הגלגול של המכחול. כל מכחול שהקצה שלו נגמר בשפיץ, כשאתם מטעינים את הצבע, תקפידו על הגלגול הזה בקצה, וזה יחסוך לכם הרבה עבודה. בכל מקרה לענייננו, כשתוחמים דרקון, לא חייבים כל כך להקפיד על הנושא של קווים ישרים. ניצור לו איזשהו צבע. לא כנף שלא עוטפת אותו. נכון. אני אקח את הצבע הלבן. עוד מכחול שאני נורא אוהבת, זה ספציפית מכחול אייליינר מספר 2N
של מייקאפ פוראבר, אבל כל מכחול בינוני מספר 4. המכחולים המעוגלים עם הקצה השפיצי הם מאוד שימושיים, אני מקווה. בכל מקרה, התנועה היא מעין תנועה כזאת של סיבוב כשלוקחים את הצבע. שאלתי פעם מישהו מה ההבדל בין מפלצת חמודה למפלצת מפחידה, אז הסבירו לי שכל עניין של שיניים. כששאלתי למה הכוונה, אמרו לי למפלצת חמודה יש שיניים כמו משולשים של פיצה. למפלצת מפחידה לעומת זאת יש שיניים כמו מסמרים. אז אתם תחליטו אם אתם רוצים את המפלצת שלכם עם משולשים של פיצה או עם מסמרים. בכל מקרה, אם יש לכם זמן, אתם יכולים לקחת ולטשטש את העבודה שלכם. כדי ליצור קצת יותר אמינות, לוקחים צימון שהוא רטוב. ואז כשעוברים על הצבע זה מטשטש ומוחק ומאחד. בכל מקרה, אני שמה לב עכשיו ששכחתי לעשות את האף. עושה פה מעין שנץ לאף ועיגולון קטן שיוצא מהצד. עכשיו אני רוצה להוסיף לדרקון הזה קצת נצנץ. זה נקרא ליקוויד בלינג, מזמינים אותו מארצות הברית, זה עם ג'ל ועם אלוברה ועם נצנצים כמובן. הבעיה איתו זה שבערך בחצי הדרך בבקבוק הוא מתחיל לעשות איזה שהם בעיות כאלה ואחרות, אבל זה עדיין הדרך הכי טובה להניח נצנצים בצורה ממוקדת בלי שתפריע לי או תמרח לי על הבגדים. נקודה לבנה בתוך עין לריאליזם. וככה, אם אני רוצה שזה יהיה משהו של בנות, אז חוץ מהתיכון בעין שעשיתי והתחימה כמו פרפרס, נתרום את זה כמו מעין עכביש כלפי חוץ. באופן כללי, אם הדיזיין שלכם הוא מחודד, אז לא יודעת, לי אישית לפחות יש נטייה לשמור על החדות לכל האורך, אבל אפשר כמובן לשלב ולגוון, שום דבר פה לא חקוק בסלע. ככה, כוכב 1, 2, 3, 4, 5. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. בעצם מניחים את המכחול וזורקים, זורקים, זורקים, זורקים. גם את הכוכב, זה כוכב שמנמן וחמוד. עוד פעם, עוד כוכב, נעשה עכשיו כוכב פה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שש, לא נורא, אם עושים שש עושים גם שבע. לשמור עליו אסימטרי, למה הכוונה? אם זה פרח או אם זה כוכב, שיהיה לו חמש או שבע או שלוש, אל תשאירו אותו לא בשתיים, לא בארבע ולא שש. העין האנושית פשוט פחות אוהבת את זה. בכל מקרה לענייננו, נחבר בין הכוכבים עם קצת נקודות. את הנקודות אני עושה עם מכחול בינוני מעוגל. גם מכחול האייליינר של מייקאפ פוראבר, אבל מכחול בינוני מעוגל מספר 4 עובד מצוין. הנה, אני רוצה להראות לכם איך זה נראה עכשיו עם הכוכבים והנקודות, וזה קצת הברקה על השפתיים. בעצם אני ממשיכה את הנקודות. עזוב, יש לי מסכת דרקון חמודה, נחמדה. אני אראה לכם מקרוב. בבקשה.
זה הדרקון. עין של תחומה, אני יכולה להדגיש אותה מתחת עם לבן או עם שחור. אני רוצה עם לבן ומתחתיו עם שחור, היא כזאת אני, אבל עוד פעם זה ממש לא חובה. הנה זה ממש לא מחויב המציאות, אני עכשיו סתם מתחילה לעוף פה. אבל אני כן יכולה להפוך את החלק העליון של העין ליותר עשיר, אני פשוט לוקחת קו. ומובילה את הקו. ככה אני עושה מעין דרקון. תודה שצפיתם. אתם מוזמנים להירשם, לשתף, ונתראה בסרטים הבאים. הנה עוד פעם. להתראות.